הלאה, חזק, עוד שניים, קדימה, נו. הלאה, עוד שניים. מה? לירן, תסתובב, לירן, מה זה? הרגליים ראשונות. חבר'ה, יש לכם אתגר עכשיו, אתגר. אחי, תביא לי יד, יאללה, תערוך, אנחנו נגיע. יאללה, לירון. ליאור. הרגליים עולות ראשונות. תן בראש, תן. תן יד, אחי. תעזרו לו. אחי, תן יד. חבר'ה, אתם חייבים להציל אותו. תמשכו אותי כבר. תביא רגע. תן לי יד. אחי. חזק, אל תעזבו אותו. עזבו עכשיו, אתה רגע. מבינים? הוא צריך לשמור עליהם. עד הסוף. יפה מאוד. חיות כפיים לכולם. מי דיבר?